אני אקח את זה מהמקום האחרון שהשאיר את זה אפרים, ברשותך. בואו לא נתבלבל. העובדה שהמל"ל והקבינט לא מתפקדים זה מפני שראש הממשלה לא מעוניין שהם יתפקדו. אנחנו באופן כללי אמורים להיות רק אסירי תודה על זה שנגל עוד לא חשוד בכלום. שום לקח לא הופק מצוק איתן, ואנחנו רואים לזה ראיות כל הזמן. אם תיקחו, נגיד, הצוללות הובאו לקבינט כדבר סגור ומוגמר, אחרי שראש הממשלה כבר דיבר עם אנגלה מרקל. זאת אומרת, איש לא מצפה מהקבינט למול אירוע אסטרטגי בסדר גודל כזה, שיהיה מעורב בכלל. או שהמל"ל יכנס אותו ויגיד לו, הנה החומרים, הנה המשמעויות, הנה המשמעות על תקציבי הביטחון העתידיים שלנו. כל זה לא קורה. וגם בדברים קטנים ישבו יוסי צ'חנובר ובוועדת המדרור, אנשים רציניים. למשל, כתוב אצלכם בדוח שבתרגילים מטכליים כדאי שיהיה הקבינט כדי שהוא ידע, נכון? היה עכשיו מאז תרגיל מטכלי, הקבינט לא הוזמן. איש לא מעוניין שהמל"ל והקבינט יהיה בתוך תהליכי קבלת ההחלטות, מפני שזה מייצר סיכונים, בעיקר פוליטיים, וראש הממשלה לא רוצה שהסיכונים הפוליטיים האלה יאיימו על הדרך שלו לנהל את העניינים. במקור, אני רוצה להחזיר אתכם לבסיס, במקור יש ארבעה סוגים של דיונים שהקבינט אמור לנהל. קודם כל דיונים אסטרטגיים, דיונים רחבים על עתיד המדינה, לאן אנחנו הולכים, זה לא מתקיים. אני בינואר 2014 שמתי מכתב על שולחן הקבינט. בקבינט בדרך כלל שרים, גם הבכירים, לא מבקשים דיונים. בכתב אלא בעל פה, הם באים ואומרים, אנחנו חושבים שצריך לדבר על זה, מדברים עם ראש המל"ל, אם אתה חושב שהוא יגיד לך. שאמר, אני דורש שיתקיימו שני דיונים בסיסיים. אחד, יחסינו עם ארצות הברית, לאן זה הולך, ושניים, הרשות הפלסטינית ביום שאחרי אבו מאזן. עד היום לא התקיימו הדיונים האלה. מדינת ישראל עברה את השנתיים האחרונות בלי שהתקיים בקבינט דיון משמעותי אחד על השאלה מה אנחנו רוצים שיקרה ביחסינו עם ארצות הברית, שלהי שלטון אובמה, מה הולך לקרות לקראת שלטון טראמפ, מה ההשפעה של ה-MOU. אז הדיונים האסטרטגיים האלה פשוט אינם מתקיימים. הסוג השני של הדיונים זה דיון תקציב הביטחון. תקציב הביטחון, המל"ל היה אמור להכין אותו, זה בכלל היה בהתחלה בחוק המל"ל. ולהביא אותו לשרים כדי שהם יוכלו לקיים דיון על חלופות שונות. אחרת, מה קורה באמת בעולם האמיתי כרגע? הצבא מכין את הדיון הזה, מביא אותו כדבר סגור לקבינט, ובעצם שרי הקבינט מצביעים על מספר. הם אומרים 52 מיליארד, הייתי שר האוצר, הייתי בצד השני של הוויכוח. הם אומרים 52 מיליארד, הם אומרים 57 מיליארד, וכולנו צריכים לנחש איזה מספר נמצא באמצע. זה לא דיון אמיתי. היה הדיונים של ועדה משותפת. של כספים וועדת חוץ וביטחון, על תקציב הביטחון האחרון. אני אומר לכם מידיעה, לא היה אף דיון אחד שלא נוהל על ידי על אנשים שהם לובשי מדים. כל הדיונים, כל האנשים שהגיעו, כל האנשים שהביאו מסמכים, כל האנשים ששמו מצגות היו לובשי מדים. לא היה בעצם עולם שבו העולם האזרחי נכנס לדיון ואומר, וזה תפקידו של המל"ל, בואו נתכלל לכם את זה לתוך המדינה כולה, לתוך ההשפעה על תקציב החינוך. מה אנחנו חושבים על עסקת ה-F-35 לעומת צרכי ביטחון אחרים? כל זה לא קורה. הסוג הדיון השלישי מתוך הארבעה זה דיוני מקרים ותגובות, שבהם אומרים בואו נשב כשאדם לא רותח ונדון בשאלה מה אנחנו רוצים לעשות למקרה שנחטפים שלושה חיילים. זה דיון שיש לו משמעויות פוליטיות מאוד מאוד דרמטיות, והוא לא מתקיים. אין דיונים כאלה. והדיון הרביעי הוא דיוני אירועים. מסעית נוסעת מסוריה לכיוון לבנון, האם מתכנסים, כן מפציצים אותה או לא מפציצים אותה, זה מתקיים כל הזמן. למה? כי אין לזה משמעות פוליטית, אין לזה משמעות אסטרטגית, אין לזה משמעות ערכית. אין סיכון אמיתי מאחורי דיון כזה. בסוף אתה אומר לעצמך, רגע, אני חבר קבינט, אני קיימתי יותר דיונים על נסיעתן של מסעיות ריקות, מהשאלה, לאן הולכים יחסינו עם העולם הערבי. למה? כי מישהו מאוד לא כדאי לו שיתקיימו כאלה דיונים. אנחנו נמצאים במצב שבו דיוני חלופות במדינת ישראל הפכו לסיכון משפטי. וסיכון משפטי הוא סיכון פוליטי. וסיכון פוליטי אומר שמישהו או ידליף לך על הראש,
או ייצר לך נזק בהמשך. צוק איתן הייתה דוגמה לזה, שרים התראינו תוך כדי מלחמה. זה מלחמה, מלחמה קטנה, מלחמה מוגבלת, מבצע מורחב, תקראו לזה איך שאתם רוצים. אני ואיציק אהרונוביץ' בתור סוג של הובי להעביר את הזמן, נהגנו פעם בשבוע בצוק איתן לדרוש פוליגרף לכל השרים, רק כדי לראות איך כולם מתחילים להסתכל לשמיים. ואני אמרתי לוועדה שלכם, צריך פוליגרף בקבינט. כי אז אנשים יקיימו דיונים ענייניים, וכולם ידעו שהם לא הולכים אחרי זה לפרק את זה פירוק פוליטי. אבל מה שבאמת צריך זה עולם שבו יש ראש ממשלה, לא רוצה לנקוב בשמות, שא' מגבה את הדרגים המקצועיים שלו, נותן להם הזדמנות אמיתית למלא, לראש מלא, לבוא לשרים ולהגיד להם דברים שראש הממשלה לא מסכים איתם. אם אין לך את הביטחון העצמי הדרוש לזה, למה אתה ראש הממשלה? אם אתה לא יכול שתוצג עמדה אמיתית, קוהרנטית, מעמיקה, שסותרת את העמדה שלך, אז אפשר לסגור את הקבינט ואפשר לסגור את המל"ל. זה לא מתקיים היום, זה צריך להתקיים. הדבר השני זה שמתוך זה, צריך להגיד שמי שמביא את החלופות בפני שרי הקבינט, לא יכול להיות הצבא. המל"ל הוא זה שמביא חלופות, המל"ל צריך לאסוף את החלופות מכל המקורות שלו, ואנחנו צריכים לסמוך, אני יודע שזה קשה, על הפוליטיקאים, שיובאו ביניהם חלופות והם יעשו החלטות מושכלות. אני יודע שיש בחדר הזה, כמו בכל חדר במדינת ישראל, אנשים שאומרים, מה פתאום שנסמוך על הפוליטיקאים בעניינים רציניים, זה נחמד, אבל אז אפשר לסגור את הדמוקרטיה. הם נבחרים, הם צריכים להוביל, או אנחנו נבחרים, אנחנו צריכים להוביל השקפת עולם, והשקפת העולם הזו היא לא רק מקצועית. והעובדה שיש אנשים שלא אוהבים אותה לא משנה את העובדה שצריך לשמוע גם את החלופות האלה. ואת החלופות האלה הצבא לא יכול לעשות, בייחוד לא בימים אלה. אני רוצה רק ככוכבית להגיד שהמל"ל, הקבינט, כל העולם שבתוכו כולנו חיים היום, נולד בעידן שבו היו תחומים ברורים שנקראו, אחד נקרא מלחמה ואחד נקרא שלום. אנחנו היום לא במצב הזה. אתה לא באמת יודע להגיד מתי יהיה את מלחמה ומתי יהיה את שלום. הצורך בחלופות ברגע כזה הולך וגבר, גובר. וצריך ראש ממשלה שסומך על עצמו מספיק בשביל לעמד מול חלופות שהוא לא מסכים איתן. והדבר השלישי, ובזה אני אסיים, עוזי, ותפתחו את זה משם, צריך, ואני לא אפרט כי כולכם קוראים עיתונים, צריך שתהיה למדינת ישראל הנהגה שמוכנה לקחת החלטות. זה לא המצב היום, זה מה שאנחנו צריכים. תודה.